ערב טוב. קודם כל אני רוצה להציג את עצמי. קוראים לי יעקב שמיען. אני שירתתי בצבא בחיל האוויר, בפלמחים. למדתי בבית ספר להנדסאים ברמת אביב. והייתי אמור לעשות 2 קבע בגלל שעשיתי פרויקט בצבא. ואז בסוף 3 שנים הייתה לי אפשרות לצאת, ששם גם היה לי איזשהו נס, שראיתי את ההתערבות האלוקית, איך שבורא עולם נותן לי הזדמנות לצאת וללמוד תורה. ומאז חיפשתי את האמת, ויש לי חשיבה מחוץ לקופסה. יש הרבה נושאים שאני רוצה לדבר איתם, עליהם. נושאים שברומו של עולם, ואני רוצה לתת תשובות בכל הנושאים האלה, תשובות שהתיישבו על הלב שכל מי ששומע אותי. אני לא אוהב לסבן את עצמי, ואני לא אוהב לסבן אחרים. החותמת של הקדוש ברוך הוא היא אמת. איפה זה כתוב? כתוב, בראשית ברא אלוקים. סופי תיבות, אמת. ואז ממשיכה התורה ואומרת מה הוא ברא ביום הראשון וביום השני, עד שמגיעים ליום השביעי, שאז מסתיימת בריאת העולם, ואז כתוב ויחולו השמיים והארץ וכל צלם. מה כתוב? איך מסתיים סיום הבריאה? אשר ברא אלוקים לעשות. ברא אלוקים לעשות, סופי תיבות, אמת. זאת אומרת שמתחילת הבריאה, שכתוב שם, החותמת של בורא עולם אמת, ועד סוף הבריאה החותמת שלו היא אמת. וכל מי שסוטה מהאמת הזאת ומנסה לסבן את האחרים, הוא חוטא למטרה, פשוט חוטא למטרה. אז אני רוצה היום לדבר על המחלוקת הזאת שיש בעם ישראל, האם לגייס תלמידי ישיבות או לא לגייס תלמידי ישיבות. מצד אחד, לימוד התורה, באים החרדים ואומרים, לימוד התורה מגן על עם ישראל. אבל לצערי הרב, הם לא באים ומסבירים ונותנים תשובות שהתיישבו על ליבם של ההורים החילוניים, שבאמת לימוד התורה הוא עוזר. לא נותנים תשובות. ועל זה אמרה המשנה, ודע מה שתשיב לאפיקורס. על אחת כמה וכמה שמדובר פה על משפחות מסורתיות. איך לימוד התורה שומר על חיילים? שומר על חיילים. הרי הם מבחינתם, החילונים, אומרים דבר כזה, תקשיב לי, אם אני הולך קבוצה של 10 חיילים לכבוש איזה מוצב, אם יהיו איתי עוד 2 חיילים חרדים, זה עוד 2 זוגות עיניים, זה עוד 2 נשקים. אז על פי הסברה, יש הרבה יותר סיכויים שאנחנו נכבוש את המוצב בלי נפגעים, וגם תהיה שמירה על כל החיילים. אז איך אתה אומר שאתה תשב בישיבה ואתה תלמד תורה, ואני אהיה יותר שמור? תן לי הסברים, תן לי הוכחות. אז מבחינתו הוא צודק. רק מה? צריך לתת לו תשובות שהתיישבו על ליבו. אז קודם כל, משה רבנו שיוצא למלחמה, הוא לוקח מכל שבט 2,000 איש. 1,000 ללמוד תורה, ו1,000 שיוצאים בשטח ללחימה. אז אני רוצה לשאול, מה ידע משה רבנו שהיום לא יודעים? מה הוא ידע? כדי להבין את זה, האדם צריך להתחיל מבראשית. מבראשית.
אני לא אתחיל עכשיו להסביר מה המטרה של הקדוש ברוך הוא שברא את העולם. זה אפשר להסביר, אבל זה לא לענייננו. מה שכן, אני יכול לתת הסבר. איך האדם מורכב, ממה הוא מורכב, וגם זה יענה על הרבה שאלות שיש לאדם. האם יש עולם הבא? האם יש תחיית המתים? האם אנחנו נחיה רק 120 שנה? על כל השאלות האלה אני יכול להסביר לך, לתת הסבר על חלקי האדם, איך האדם מורכב. ומזה, בלי שאני אפרט, אלא אני סומך על הבינה שלכם, שאתם תבינו לבד אם תהיה תחיית המתים, אם יש עולם הבא, אם יש עולם הנשמות, מה זה נשמה, מה זה מלאך. בני אדם מדברים על נשמות, על נשמה, נשמה שלי. אומרים את המושג הזה מיליארדי פעמים, מיליארדים של פעמים בכל יום. ואף אחד לא בא לשאול, רגע, מה זה הנשמה הזאת? מה זה הנשמה? זה יצור קטן כזה שמוחבא בתוך תאי המוח העמוקים. תשאל, תחקור, תלך תחפש. כל התשובות יש בתורה. והמכתב, מכתב אלוקים הוא, חרוט על הלוחות. הקדוש ברוך הוא שלח מכתב לבריאה, וזאת התורה. והמכתב, מכתב אלוקים הוא. ופה אפשר להגיד שזה מכתב של אלוקים. אלוקים זה מידת הדין, השכינה. השכינה זו מידת הדין, זו הישות האלוקית שמופקדת על העולם הזה שלנו. והיא עוטפת אותו והיא מנהיגה אותו. כל מה שקורה בבריאה, אז זה השכינה גוזרת. בהסכמת הישות האלוקית שמעליה, שזו ספירת התפארת, שהיא שם הוויה. השכינה שמה א' ד' נ' י', ומי שמעליה זה ספירת התפארת שהיא נקראת הוויה, שם הוויה, י', אות י', אות ה', אות ו', אות ה'. אז בואו נסביר עכשיו ממה האדם מורכב. האדם מורכב משלושה חלקים. מהגוף, שזה רק מלבוש, מהנשמה שנמצאת במוח, והנשמה זה השכל. השכל של האדם זאת הנשמה. עכשיו, לפני שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, היה לו במוח נשמה מצד הקדושה בלבד, שזה חלק מעצמותה של השכינה. חלק מעצמותה של השכינה. לפני שהוא אכל מעץ הדעת. ואז בורא עולם אמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. גם את כל הטבע, את כל הבריאה, וגם את עצמך אתה תחריב, תיזהר, אל תאכל מעץ הדעת. והאדם וחווה עברו על הציווי הזה. כתוצאה מזה שהם עברו על הציווי הזה, נוסף לנו עוד שכל. שכל מצד הטומאה. הטומאה זה השטן. השטן זה גם שכל. זה לא הארי פוטר שרוכב על איזה מטאטא ועושה צרות. שטן הוא מלאך, הוא שכל. שכל שאנחנו גרמנו לו שיהיו לו סמכויות. ולכן אנחנו רואים את ההנהגה של הבריאה פה. פעם טוב, פעם רע. למה? יש כאן שתי ישויות. אחד זה הישות האלוקית, שזאת השכינה, ומצד שני, את השטן. שגם לא, בגלל שאנחנו הענקנו לו סמכויות, לפני זה לא היה לו שום סמכויות. זאת אומרת שיש לנו עכשיו במוח שני שכלים. שכל אחד קדוש מצד השכינה, שכל אחד מצד השטן. בגלל זה יש לנו מחשבות טובות לפעמים מחשבות רעות, ולפעמים מחשבות רעות שכביכול אנחנו מדמים לעצמנו שהן מחשבות טובות.
ולכן, כל ידיעה שאדם מקבל לשכל, איך הוא ידע, והוא מגיב לה, הוא מגיב לידיעה הזאת, איך הוא ידע אם התגובה שלו היא אמיתית, היא באה מצד השכל הקדוש, או מצד השכל הצבוע, השקרן. איך הוא ידע את זה? נאמר את זה בהמשך. יש חוכמה, החוכמה היא בשכל. הבינה היא בלב. הבינה בלב. והדעת נוצרת כתוצאה משילוב של החוכמה והבינה. אם אדם לא מפעיל את הבינה, אז אין לו דעת. ואף אחד לא רוצה שחסרי דעת ינהיגו אותו. אז לכן כל ידיעה שאדם מקבל, הוא צריך לבחון אותה, הוא צריך להפעיל את מידת הבינה שבו, שבלב. איך מפעילים את זה? נסביר את זה בהמשך. אז זה הנקודה של החוכמה. החוכמה נמצאת בשכל. וזה הנשמה. יש עוד חלק אחד, שאני מכליל אותו כנפש ורוח ביחד. אני קורא לזה נפש. הנפש נמצאת בלב, מלובשת בלב. והנפש הזאת יש בה את 5 החושים והמידות. כעס, קנאה, אהבה, חסד. עכשיו, מה אמרתי פה? שיש שני סוגי מידות. יש מידות טובות, מידות רעות. גם פה, גם בנפש, לפני שאכלנו מעץ הדעת טוב ורע, הייתה לנו רק נפש מצד הקדושה. כלומר, היה לנו תכונות רק של אהבה, חסד, נתינה, שמחה, רק מידות טובות. כתוצאה מזה שאכלנו מעץ הדעת, נכנסה בנו גם נפש מצד הטומאה. ואז יש לנו כעס וקנאה ושנאה וכל שאר המידות הרעות. זאת אומרת שיש לנו בלב 2 נפשות מעורבבות. בנפש שלנו יש גם את 5 החושים. הראייה, זה שאני רואה, זה הנפש רואה. זה שאני שומע, הנפש שומעת. ולכן, אדם אחרי 120, מה שקורה איתו, הנשמה והנפש יוצאים מהגוף. עכשיו תיכנסו למוות קליני בגוגל ותראו מה מספרים האנשים האלה שפתאום חפרו מעל הגוף ואמרו, מה אנחנו עושים פה למעלה? אז אתם עכשיו, אחרי מה שאני מסביר לכם, אתם תבינו בדיוק. יש לנו את 5 החושים. תיקחו את האצבע. עכשיו, איך הנפש הזאת מתפשטת? היא מתפשטת בזרימת הדם. היא באה בלילה, בבוקר, כשאדם מתעורר, היא נכנסת שוב פעם ללב, כאשר בלילה שהלכנו לישון, היא יוצאת מהגוף, והיא משאירה אחוזים קטנים של הנפש נשארים עדיין בלב. ברגע שהאדם בבוקר מתעורר, כל הנפש הזאת חוזרת ללב, ומתפשטת בזרימת הדם לכל האיברים. כלומר, הראייה מתפשטת מהלב עד לעין. השמיעה מהלב מתפשטת עד לאוזן. התחושה מתפשטת בזרימת הדם לכל הגוף. תיקחו דוגמה. תיקחו את האצבע הזאת, תיקחו סיכה, תדקרו באצבע הזאת, תרגישו אותה, נכון? עכשיו, תיקחו חוט, תקשרו. פה תקשרו חזק, כמה שאתם יכולים. לעולם לא נצליח למנוע מזרימת הדם בנימים הפנימיים לעבור. אבל את רוב הדם נצליח לעצור. תראו שהרי
10 דקות, לא יודע כמה, אחרי כמה זמן, תיקחו את אותה סיכה, האצבע הזאת, כל הקטע הזה ירדם. כל הקטע הזה ירדם. כל הקטע הזה. ואז תיקחו את הסיכה, תתקרו, אתם לא תרגישו אותה. למה? למה לא מרגישים? הנה, יש לנו כאן, יש לנו את הבשר, יש לנו את הדם, יש לנו את העצם. למה אני לא מרגיש? כי הנפש מרגישה. כשאני נותן מכה ליד, אני נותן מכה לנפש. הנפש היא זו שמרגישה. עכשיו, איך בורא עולם? אז נתתי לכם כבר כמה תשובות על עולם הבא, עולם הנשמות, תחיית המתים. פשוט, מה שאנחנו רואים שבני אדם נפטרים, הם נפטרים לזמן קצור, לזמן עד שבורא עולם יחליט להקים את הבריאה מחדש, ואז הוא יחזיר אותם לאותן גופות שהם תקנו אותם. איך הקדוש ברוך הוא שולט על הבני אדם? אומר דוד המלך, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. כלומר, הקדוש ברוך הוא מצווה את המלאכים לשמור אותך בכל הדרכים שאתה הולך. אם אתה באמת הולך, שומר את כל מה שהוא ציווה אותך. מה זה מלאך? מלאך זה שכל שבורא עולם רוצה להוציא אדם ממקום מסוים, להעביר אותו ממקום למקום. הוא פשוט שולח מלאך. השכל הזה יודע לאדם את כל התכונות שלו, והוא פשוט מתעבר בנשמה שלו. המלאך, השכל הזה, מתעבר בשכל של האדם ונותן לו איזשהו רעיון לעשות אותו. דוגמה, אדם הולך בדרך והוא צריך ללכת לאיזושהי תחנה, לנסוע לצפת, מתל אביב לצפת. עכשיו, במסלול שהוא הולך יש איזה קליפת בננה. אם הוא ימשיך ללכת במסלול הזה, הוא לא ישים לב, הוא יחליק על הקליפת בננה וישבור את עמוד השדרה שלו ויהיה נכה לכל החיים שלו. אם בורא עולם מחליט שלא מגיע לאדם הזה שיהיה לו את הנזק הזה, מה בורא עולם עושה? הוא שולח מלאך. המלאך הזה, השכל הזה, מתעבר בשכל של אותו אדם ואומר, זורק לו רעיון. הוא אומר לו ככה, וואי, עכשיו יש לי נסיעה ארוכה, הכל במחשבה, יש לי נסיעה ארוכה עד צפת, מה יהיה? אם אני אצמא בדרך, מה יהיה? בואו, יש פה קיוסק, בואו נקנה לי איזה בקבוק שתייה, ואז האדם, הרעיון הזה מוצא חן בעיניו, הוא סוטה מהנתיב שלו, סוטה לכיוון הקיוסק, קונה את השתייה שלו ועוקף את הקליפת בננה, בלי לשים לב בכלל. עוקף את הקליפת בננה ועולה לאוטובוס, והוא לא יודע אפילו שהוא ניצל מנזק של כל החיים שלו. איפה אנחנו ראינו את הדברים האלה? במלחמת המפרץ. אתם זוכרים שזרקו עלינו 39 טילים, ואף אחד לא נהרג עם פגיעות הטילים האלה? אף אחד לא נהרג. למה? זו השיטה. בורא עולם שמחליט שאף אחד לא ימות, אז אף אחד לא מת. כל משפחה שהייתה אמורה להיות באותו מקום שהטיל היה אמור להתפוצץ, הקדוש ברוך הוא נתן בשכל של האבא או של האמא או של הילדים, לא, אנחנו לא רוצים היום להיות, רוצים ללכת לסבתא. זה מחליט, פתאום אני רוצה לרדת למטה. בורא עולם שולט על כל בני האדם באמצעות המחשבה. ולכן,
שתלמידי ישיבה יושבים ולומדים, אין לך דבר גדול שמרבה את הזכויות של עם ישראל יותר מאשר לימוד התורה. ברגע שלומדים תורה, האותיות האלה יוצרות מלאכים. וכיוון שאותם חיילים שהולכים לקרב, הם מגינים עליהם, על תלמידי הישיבות, אז הוא הדין שגם תלמידי הישיבות באמצעות המלאכים האלה שומרים על החיילים האלה. תבוא תגיד, אבל רואים שחיילים נהרגים, רואים אסונות. שיהיה לכם ברור, כל האסונות האלה זה לא בגלל לימוד התורה. לא, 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 לא. לא בגלל לימוד התורה. לא בגלל לימוד התורה. כל האסונות האלה שקורים, אני אגיד לכם בגדול, בגדול. לא, אני לא אגיד את זה. מה לעשות שיש מצעדי גאווה? מה לעשות שיש חופי ים שנשים הולכים ערומות שם? מה לעשות? אתם תולים את זה בתלמידי ישיבות שלך? לא, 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 לא. מה לעשות שאנשים מנבלים את הפה שלהם? כל הדברים האלה מדברים לשון הרע. כל הדברים האלה יוצרים מלאכים רעים. מלאך רע זה שכל רע. כמו שיש שכל טוב שמציל את האדם, יש גם שכל רע שגורם לפיגועים ולאסונות ולצרות צרורות. אז לא בגלל תלמידי הישיבות קוראים אסונות. אדרבה, הם כמה שהם יכולים למנוע את האסונות, הם מונעים. טוב. עכשיו, באמת, אם יש תלמידי ישיבות שלא לומדים, הולכים לעבוד וכל מיני סיבות אחרות, אז הם באמת צריכים ללכת להתגייס. אבל החילונים לא מבינים שאם הם רוצים להתגייס, אתם צריכים לתת להם את כל התנאים שיאפשרו להם להיות חרדים, להיכנס לצו החרדים ולצאת אפילו יותר חרדים. כדי לעשות את זה, אתה בתור חילוני, אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה לא מבין את הנפש של החרדים. אתה לא מבין את הניואנסים הקטנים שיש בחברה החרדית. כמו שהרב צבי, ראיתי איזה סרטון עם הרב צבי פרידמן, שהוא מדבר עם אנשים, אחים לנשק, והוא מסביר להם שאצלנו חילוניות זה מוות. אמנם הם מדברים בשני קווים מקבילים, אבל צריך להסביר להם לחילונים. אתם רוצים להקים בסיס? אין שום בעיה. רוצים למנות אותי? אין שום בעיה, תמנו אותי. בואו אני אגיד לכם איך אני מקים את הבסיס הזה. ואז אתם תבינו מה אתם צריכים לעשות. אז קודם כל, הבסיס הזה צריך להיות בסיס מופרד. ללא חיילות. ללא אינטרנט פרוץ. אני אגיד לכם פה מה שרציתי להגיד מקודם. תדעו לכם, כל הצרות הצרורות שהבריאה הזאת עוברת מאז שהיא נבראה, אנחנו נמצאים בשנת התשפ"ד, כלומר, אלפים, תשפ"ד שנים לבריאה, כלומר 5,784 שנים לבריאה. נשאר עוד 216 שנה לבריאה הזאת. הבריאה הזאת תתקיים 6,000 שנה.
נשאר 216. אני, באופן אישי, אני כל יום אומר, פעמיים או 3, אני מבקש מבורא עולם חנינה, שייתן לנו חנינה על ה-216 שנים האלה. חנינה פשוט. העולם הזה זה לא גן עדן. אני לא רוצה להגיד לכם מהו, כדי שלא ייכנס לכם פחדים וחרדות. אבל העולם הזה הוא לא גן עדן. לכו תשאל את המשפחות השכולות בר מינן. אז אני מקים... לא אמרתי לא. אז כל הצרות הצרורות של העולם הזה, הכל בגלל זרע לבטלה. זרע לבטלה. אני לא... למה? למה? בגלל שאני יכנה את זה בצורה כזאת. אף על פי שאנחנו קוראים את זה בתורה, בפרהסיה, אם יש לך בית כנסת של 200 אנשים, אז בורא עולם אומר בפירוש, כתוב בפירוש, והחזן קורא את זה בתורה, לפני כולם, מדברים על זה. אז זה שאני מדבר על זה, זה לא אומר שמה אתה מדבר על דברים לא צנועים. זה לא דברים לא צנועים, זה בורא עולם מקריא את זה כל שבת בספר תורה שלפני 200 איש. ואל תגיד לי דברים לא צנועים, כן צנועים. אז למה בורא עולם כתב על אדם וחווה שהיו ערומים? ואתה קורא את זה כל שנה. כל שנה אתה קורא את זה, נכון שהם היו ערומים. אז למה בורא עולם לא הסתיר את זה? היום, לא, לכתוב ערומים? לא, זה לא יפה, זה לא צנוע. בורא עולם אומר לך, חביבי, יש לך פה בעיה. אתה צריך לפתור אותה, אתה גרמת לזה. שאתה צריך עכשיו ללבוש בגדים ולהיות צנוע, אתה גרמת לזה, לא אני. אני בראתי אותך כדי שאתה תהיה בלי טומאה, ואתה הכנסת לעצמך את הטומאה. טוב, נחזור לענייננו. אז אמרנו, כל האינטרנט הזה הפרוץ שרואים נשים לא צנועות, זה מה גורם לגבר? גורם לו להרהורים. וההרהורים האלה מביאים אותו בלילה, הוא הולך לישון, מערער על האישה, ואז לא צריך להמשיך. עכשיו, למה? מה יש בזה? מה יש בזה? לבטלה הזה. מה יש בזה? ברגע שזה הולך לבטלה, באה נשמה ונפש ומתעברת בטיפות האלה. מתעברת בהם. והיא רוצה לפגוש ביצית ולהיברות כאדם בבריאה. אבל היא לא פוגשת, זה הולך לבטלה. יוצא שלקחת את הנשמה מהקדושה והשלחת אותה לטומאה. רצחת אותה. רצחת. אז כמה אנשים עושים את זה לבטלה ורוצחים, רוצחים. לכן אינטרנט לא פרוץ, בלי חיילות. למה גבר שרואה חיילת מתחיל לחייך, לשמוח. למה? כל אחד לפי הדמיון שלו יגיד למה. אז זה הדבר אחד. דבר שני, אני אומר לכל החיילים, אני מקים שם שיעורי תורה, שיעורי מוסר, רבנים, במחנה הזה, בבסיס הזה. דבר שני, אני אומר להם, כמו שאתם באתם אליי חיים, אני בעזרת השם מחזיר אתכם להורים שלכם חיים. כלומר, אני לא עושה חשבון, וגם אתם לא עושים חשבון. לא עושים חשבון לא לאירופה, ולא לאמריקה, ולא לכל העולם כולו. אתם לא עושים חשבון. החיים שלכם קודמים לחיים של כל הצבועים האלה. ותכף אני אוכיח שהם צבועים. זאת אומרת,
אם יש מידע על קבוצה של מחבלים שנמצאת בג'נין, בתוך איזה דירה, אתם לא הולכים לעשות להם סיר לחץ, סיר עם מים חמים, סיר בלי לחץ, סיר עם יחסי פלסטיק. לא מעניין אותי כל הסירים האלה. מה שמעניין אותי זה החיים שלכם. יש שב"כ, יש חיל האוויר. השב"כ אומר לחיל האוויר, יש בדירה הזאת מחבלים, בא הטייס ומוריד את אותה קומה. אבל אולי ייפגעו חפים מפשע? זה שיפגעו חפים מפשע זה לא מעניין את הטייס ולא את השב"כ ולא אותנו, לא את החיילים שלנו, זה לא מעניין אותנו. הטייס מכוון את הטיל לאותה קומה, לאותה קבוצה של מחבלים. אם נהרגו גם חפים מפשע מסביב, זה לא הבעיה של הטייס. מי שהרג אותם זה אותה קבוצה של מחבלים שמשתמשת בחפים מפשע שלהם, באזרחים שלהם, כמגן אנושי. זהו, הבעיה היא לא בהם, לא באירופאים ולא באמריקאים. הבעיה היא בשכל שלנו, שאנחנו לא מבינים את זה. אבל אני אגיד לכם דבר יותר חמור מזה. אם אתם לא תבינו בשכל שלכם שזה מה שצריך להיות, בורא העולם יתבע אתכם על דמם של החיילים. אתם יודעים איך הוא יתבע אתכם? הנה, אני אומר עכשיו מסר לטייסים. יש עכשיו בסג'איה, נכנסים קבוצה של חיילים. בא השב"כ ואומר לך, יש בבניין, יש איזה בניין ממול החיילים האלה, יש איזה מחבל שמכוון עליהם טיל קורנט. אבל בבניין הזה יש 200 ילדים. 200 ילדים. מה אתה עושה, אדון טייס? מה אתה עושה? והוא, המחבל הזה, מכוון את הטיל קורנט לכיוון הקבוצה של החיילים. מה אתה עושה, אדון טייס? אם אתה יורה להוריד את הקומה, בסדר. בוא נניח שאין לך טיל שמוריד רק את הקומה איפה שהמחבל נמצא. יש לך טיל שיכול להרוס את כל הבניין. וימותו שם 200 ילדים. 200 ילדים. מה אתה עושה? אתה יורה? אז לפי החוקים של החילונים, לא, זה יהרוג חפים מפשע. עכשיו בוא אני אגיד לך מה בורא עולם ישאל אותך. תגיד לי, אדון טייס, אם בקבוצה של החיילים האלה נמצא הבן שלך נמצא שם, ואני נביא, ואני בא ומראה לך מה קורה בעוד 10 דקות. ואני מראה לך איך שהמחבל משגר את הטיל קורנט, וזה הורג 3 חיילים, שבין 3 חיילים האלה זה הבן שלך. הבן שלך, לא של אחרים, שלך. האם אתה יורה את הטיל עכשיו, לפני שזה קרה, או לא? בוודאי שאתה יורה את הטיל. ומה ההסבר שאתה תיתן לעצמך? אתה תגיד, אני מכוון את הטיל להרוג את המחבל. זה שכל הבניין ייפול וימותו שם 200 ילדים, לא אני הרגתי אותם. המחבל הזה, שהשתמש בהם כמגן אנושי, הוא זה שהרג אותם. עכשיו, מה יגידו האירופאים? מה יגידו האמריקאים? האו"ם יטיל עלינו סנקציות, ונצטרך לאכול פרוסת לחם עם כוס מים 2 ביום עד סוף החיים שלנו. ויהיה אסור לנו ללכת לחוץ לארץ, לטייל. למה בית דין בהאג יעצור אותנו? אתה תהיה מוכן לקחת את כל זה עליך,
ובלבד שאתה תמשיך לראות את הבן שלך חוזר הביתה, ואתה תלך איתו לטיולים, ואתה תהיה בחתונה שלו, ואתה תראה ממנו נכדים, והכל. ברגע שזה ייגע בבן שלך, אתה תעשה, אתה תירא את הטיל. אז אל תשחק אותה צבוע, כי בורא עולם יעמיד אותך במבחן כזה. ואם אתה לא תירא את הטיל, בורא עולם יתבע ממך על שפיכות דם של חיילים. אז אפילו שהקבוצה הזאת, הבן שלך לא נמצא שם, מה זה משנה? מה זה משנה? זה בן של מישהו אחר, מעם ישראל. עכשיו, שלא תחשבו שאני עושה הנחות, אני איש ימין, אני לא עושה הנחות לאף אחד. גם בנימין נתניהו הוא צבוע. צבוע. למה? עד עכשיו הוא לא עשה עסקת חטופים. תגידו לי, אם הבן שלו היה חטוף, הוא היה מחכה עד עכשיו? הוא היה עושה, שרה אשתו הייתה משגעת אותו. הוא היה עושה עסקת חטופים לפני 5 חודשים, לפני חצי שנה הוא היה עושה עסקת חטופים. הוא לא היה ממתין. לא, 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 לא. עכשיו שזה אחרים חטופים, אז יש לו דרישות, ככה לעשות וככה. עכשיו, הדרישות שלו צודקות או לא? ודאי שהן צודקות. אז אם הן צודקות, אז מה אתה רוצה? אבל אתה יודע שאתה לא היית עושה את זה אם הבן שלך היה עושה. מה היית צריך לעשות? להפעיל את השכל. אני צריך לחפש פתרון. לחפש פתרון. והפתרון צריך להיות כזה, שאדם שמחליט על החטופים, צריך לעשות חשבון כזה. הוא צריך להפעיל את הבינה. כדי שיהיה לו דם צריך להפעיל את הבינה. איך מפעילים את הבינה? על ידי זה שאתה לוקח כל ידיעה ואומר, מה אני הייתי עושה אם זה היה הבן שלי? מה אני הייתי עושה אם זאת הייתה הבת שלי? ולכן, במקרה הזה של החטופים, מה אתה היית עושה אם הבן שלך היה חטוף? זה אחד. אבל מה היית עושה? היית עושה עסקת חטופים. היית משחרר את כל המחבלים בבתי הכלא. אבל המחבלים האלה שאתה משחרר, הם ירצחו מישהו אחר. אז תגיד לעצמך, רגע, אז אם אני משחרר ואלה ירצחו את הבן השני שלי, זאת אומרת, אני אשחרר את הבן האחד החטוף, אבל מה שאני משחרר, הם ירצחו את הבן שני, אז כאילו אני נותן את הבן אחד והורג את הבן השני. אז מה עושים? מה מחליטים? דילמה, נכון? אז תקשיבו. כשאדם נמצא בדילמה כזאת, הוא צריך לחפש בשכל שלו את התשובה. אז אני אגיד לכם את התשובה. כדי להרוויח גם את הבן החטוף, וגם להציל את הבן השני, שעתיד להיהרג כתוצאה משחרור המחבלים, מה אני עושה? מה הפתרון? אני אומר לעצמי, רגע. איך אני הגדרתי אותם, את המחבלים האלה? את הנוח'בה, את החמאס? מפלצות, נכון? אם הם מפלצות, אז אני פשוט צריך להפנים שהן מפלצות. לא רק להגיד בשכל שהן מפלצות. צריך להפנים שהן מפלצות. ואז להגיע למסקנה הפשוטה. עם מפלצות אפשר לעשות הסכמים פיקטיביים. לסבן אותם, לעבוד עליהם, לעשות כל מיני מהלכים במלחמה, להראות להם שכן באמת אנחנו נסוגים לגבול ומסתיימת המלחמה והכל טוב ויפה. ברגע שאנחנו נסוגים לגבול ומסתיים וחותמים
ולהשתמש גם באמריקה וגם באו"ם וגם בכל העולם כולו לעבוד עליהם. למה? אם זה יהיה הבן שלך, אתה לא תראה לו את האו"ם ולא שמום ולא אף אחד. אתה תעשה את זה ברגע אז אתה משחרר. אתה משחרר את המחבלים שכלואים פה, אבל הם יהרגו לך את הבן השני. אז מה עושים? ברגע ששחררת, אתה שולח את מטוסי חיל האוויר להשמיד את כל מי ששחררת. ושוב פעם כובש את כל רצועת עזה. ואנחנו הופכים להיות הבעלים על כל רצועת עזה ועל כל יהודה ושומרון. בנקודה הזאת אני רוצה לומר משהו, ובזה אני מסיים. כל מי שמונע מעם ישראל מלהיות הבעלים על יהודה ושומרון ועל חבל עזה, אוי לו, אוי לו ואוי לו. כי יש לו עסק עם השכינה. כי עם ישראל, מה לעשות? לא שומרים תורה ומצוות. אז יכול להיות שגזרו עליהם לבוא בגלגולים, בדומם, בצומח, בחי בלתי מדבר. והם נמצאים במקומות האלה, יהודה ושומרון, חבל עזה. מי יכול להוציא אותם מהמקומות האלה שהם נמצאים בהם? רק עם ישראל. רק עם ישראל. וכל מי שמונע מעם ישראל להיות הבעלים על אותו שטח, גורם שהנשמות האלה לא יגיעו לתיקון שלהם. ואז הנשמות האלה הם בנים של השכינה. מה תעשה אימא שרואה את הבן שלה ככה, ויש מי שמונע ממנו, מאותה נשמה, להיות מתוקנת? היא תחלע את אותו אדם שמונע את זה. למה צריך להיות בעלים על השטח? זה אני אולי בסרטון אחר. אבל עוד דבר אני אתן לחיילים. שאתם הולכים לעזה, אתם הולכים לעזה, תגידו, ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו בהליכתי, בכל מה שאני פוגש, אני מכוון ללקט את ניצוצות הקדושה שנמצאים שם, בעזה, בכל מקומות שאני הולך שם. ושאני אחזור לשלום לביתי, אני יאמר שם מ"ב, שזה אנא בכוח גדולת מלך וכו' וכו', כדי להעלות את אותם ניצוצות שאני ליקטתי, להעלות אותם למקום עליון, לשורשם במקום עליון. וככה אתה תהיה שליח של השכינה. אתה שליח של בורא עולם. ובעזרת השם אני מקווה שיעזור. כל אחד יגיד את זה. כי אתה שליח מצווה. והכל יבוא על מקום בשלום בעזרת השם.